אז הסתיים קורס רפואת על, וקיבלנו מתנות מהמנחים ומהתלמידים שעברו את הקורס, עשינו סרטון לפתוח את המתנות האלה. נתנו למוטב. ונכון, זיהית, נכון, פה יש רוס, יש את הרוס כבר צור. רוס כבר. וכאן יש סאבלייט. זה עוד אבן מהממת קריסטל. אבן מצוינת לתקשורת, זרימה, מסע ומתן והרמוניה. באהבה. שלושת אבנים, מטמעות יעלומים. זה רק אני פה על זה, זה תמו על זה. איזה כיף, איזה מתנה כיפי, תודה רבה. מה קיבלנו פה? ביטל פחימה. מבית דפוס התאומים. זה שלי קודם, שלי כאן. רגע. אם יש פה. נתנו בוקר. מתנה שקיבלנו מליצי לי, פיש. אתה רוצה לראות מה יש פה? תראה, אני רוצה ממש. תראו, זה מדבקות לאוטו. מדבקות של הפודקאסט, להדביק על האוטו. הייתה? תראה איזה מגניב. מה זה? הלוגו של רפואת על. גם יש לוגו של רפואת על. וגם על הסכין יש לו גושר רפואת על. וואו, איזה יופי. איזה מהמם. וואו. אתה קיבל פה עוד מתנות. זה לי? זה אתה קיבלת, מבט על הדינוזאורים, יש פה ספר על דינוזאורים. צריכים. בדיוק מה שטוטו צריך. זהו! יאי! תודה.